להכיר מתי אני פתאום נהיית נורא עצבנית, כי כרגע יש איזשהו גל של ההורמונים, ומתי אני נכנסת אולי לדיכאון. ברגע שאני מבינה שזה מחזורי וזה חוזר, זה פחות מאיים, זה פחות מלחיץ, אני יכולה לתת את עצמי מקום במקומות האלה, תקשר את זה עם הסביבה שלי. אז קוראים לי אתי טל גולן, אני בת 46, נשואה, אמא ל3, גרה ביבניאל, אני מרפאה, עוסקת בריפוי. קודם כל, אני לא רוצה עוד ילדים, אני לא מוכנה. גבולות או התקנים תוך-רחמיים, גם הורמונליים וגם לא הורמונליים, זאת אומרת, לא מרגיש נכון שיהיה משהו, גוף זר שנמצא בתוך הגוף שלי באופן קבוע. בהורמונים אני לא מוכנה לקחת, מה שאומר שהאפשרויות שלי למניעת הריון הן מאוד מאוד מוגבלות, לפחות ממה שאני מכירה. אז הדבר הראשון היה בעצם ללמוד איך אני יכולה למנוע הריון באופן שהוא קשור בגוף שלי והוא טבעי, והוא לא תלוי בדברים שפחות מתאימים לי, לחיים שלי, לדרך שלי, לאינטימיות שלי, לבי שלי. ובעצם בגלל זה באתי ללמוד. חוץ מזה, אני חושבת שזה גם מאוד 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 חשוב להכיר את הגוף שלנו, להכיר את המחזוריות שלו, להכיר את המערכת ההורמונלית שלנו, את התנודות שלה, להשפיע כמעט על כל היבט בחיים שלנו. מרתק. זאת אומרת, היה משהו מאוד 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 מעניין, ללמוד לעומק את הנושא של המחזוריות הנשית, ואז לראות איך התיאוריה בעצם באה לידי ביטוי בגוף שלי, בגוף הפיזי שלי, את ההשתנות, את הדינמיקה, אפילו את הדיוק, כי היה משהו במעקב הזה שהופך את זה למשהו מאוד אינטואיטיבי, רגשי, פתוח, למשהו שהוא מאוד מאוד מובנה, ואפשר לראות תהליך, אפשר לראות כאילו חזרתיות, אפשר לראות משהו שהוא מאוד מאוד אמורפי וחסר צורה, למשהו שהוא מקבל ממש סדר ועומק, והיה מאוד מעניין. קודם כל למדתי עוד סימנים שמעידים על השלב שבו אנחנו נמצאים במחזוריות הנשית. אני הכרתי חלק ולמדתי עוד. למדתי על החשיבות של השילוב של הסימנים, שלא רק אחד עומד בפני עצמו, אלא שצריכה להיות איזושהי הסתנכרנות ביניהם כדי להעיד על מעבר בין שלב במחזוריות החודשית, וזה לא ידעתי לפני כן. וגם הסדר, עצם הסדר הזה, גם את ההבנה של השלבים אני מכירה, אני יודעת מהם השלבים. אבל הסדר הזה, איך זה בא לידי ביטוי בביטויים הפיזיים בגוף, ואיך זה, ומה זה מעיד מבחינת הוריות ואי הוריות. פשוט עושה סדר, והטבלאות מעקב והזה מאוד מאוד עוזרות להטמיע את זה. אני חושבת שהדבר העיקרי שזה עשה, זה שזה עזר לי להבין מתי אני פוריה ומתי לא. בצורה שאני מרגישה שהיא יותר בטוחה, ולא איזשהו חוש מושכל כזה. שלי זה מאוד חשוב. ההבנה הזאת של המחזוריות והסדר עזרה לי להבין בעיקר את הנושא של הפוריות. כן, אני ממליצה לכל הנושא. אני חושבת שהוא מאוד מאוד חשוב. אני חושבת שזה ידע שכל אישה צריכה, לא משנה כמה היא מיישמת לצורך העניין. זה ידע שכל אישה צריכה. ובטח למרחב פנימי בתוכנו שחשוב שנכיר. אם אני מבינה שאני בימים שאני צריכה הפסקה, אז אני נותנת את עצמי את ההפסקה הזאת, או משתדלת. אם אני מבינה שאני בימים של יצירה, אז אני מנצלת אותם במלואם, וזה כמובן שזה מאוד מחזורי, גם עם השינויים. ככל שאני יותר מכירה את עצמי ואת המערכת שלי, אני יכולה יותר להתנהל איתה בצורה הרמונית עם שאר חלקי חיי.